שלום לעורכת הדין סוזי אוס סיני ארניה. שלום גברתי. שלום, בוקר טוב עטילה. את הפרקליטה של בעלת הגן ובעלה, נכון? נכון, נכון, אמת. את מייצגת אותם. תראי, ראינו את הסרטונים, דיברנו עם ההורים. מה בכלל, סליחה שאני שואל, מה בכלל אפשר לומר להגנתם? מה אפשר לומר להגנתם? תראה, כל מה שראית בסרטונים, כמו שאתה מציין, שום דבר שם לא מיוחס למרשי. אין ולו סרטון אחד ולו בדל של ראייה שקושר את מרשתי, את בעלת הגן, לאיזשהו מעשה של אלימות. וגם לגביו, מה שמיוחס לו זה הושבה של ילד על כיסא, שאני לא מקלה בזה ראש, והדברים כמובן התבררו בבית המשפט, אבל כל הדברים שאנחנו ראינו בסרטונים שמיוחסים לסייעות, מיוחסים אך לסייעות. אבל סוזי ארניה, יש מצלמות. שאגב, אחת מהן שוחררה אתמול. רגע, יש מצלמות, יש, היא בעלת הגן. היא מנהלת את הביזנס. מה זה לא ראתה ולא יודעת כלום? מה זה, היא במין ספירה אחרת? איפה היא? על המאדים? עטילה, היא עברה שתי ניתוחים בבטן, היא נעדרה מן הגן פיזית, היא לא הייתה חודשיים ימים בגן, היא עדיין נמצאת עם תפרים, היא לא יכלה בעקבות מצבה רפואי גם להתחיל כל יום לעבור על כל המצלמות. את יודע בכמה מדובר? זה דבר גם שצריך להתברר במשפט עצמו, ככל שיהיה במשפט עצמו. אבל את יודעת שהסמסים נשלחו אליה על ידי ההורים, שהתריעו, ואמרו לה, ושימי לב, והילדים חזרו עם חבלות הביתה מהגן. היא לא הייתה לא מודעת, זאת אומרת, אתה יודעת, גם מהבית אפשר לפתוח את המצלמות ולבדוק מה היה שם, ברגע שמתריעים. ילדים, כולנו הורים, אנחנו יודעים שילדים לעתים נכבלים בגן, זה לא, הם כולם הכחישו בפניה. כל הסייעות, אף אחת מעולם לא היה לה חשד באמת, לא היה לה סיבה באמת לחשוב בכיוון הזה. לבוא עכשיו ולבוא ולומר, היא הייתה צריכה לדעת, אולי היא הייתה צריכה לדעת, אבל הדברים האלה צריכים להתברר במשפט עצמו. לבוא ולומר ולקשור אותה באותו סל ביצים, להכניס אותה לאותה קלחת, לעשות גזירה שווה, זה לא נכון, זה עיוות דין. לא, בסדר, אבל השאלה היא אחרת. יש מצלמות בגן, אוקיי, כבר טוב. השאלה אם היא בדקה את המצלמות האלה אי פעם. כי אם היא לא בדקה, אפשר להגיד רשלנות. אם היא כן בדקה וראתה את הדברים ולא הגיבה, אוי ובואי לנו. היא בדקה, גם בדקה מעת לעת, מעולם לא נצפה דבר, מעולם לא ראתה דבר. יותר מזה אני אומר לך, היא נתנה את הפסוורד ואת הסיסמה של המצלמות לאחד מההורים בגן, בכדי שהוא יתקן את המצלמות והוא יסדיר שם את העניין של המכשור. אם היא הייתה חושבת או חושדת, או היה עולה לה בראש שהיא צריכה להסתיר משהו, אבל תשמעי, זה מטריד, זה מטריד. היה עליה לדעת שהיא תיתן לו את הפסוורד? עורכת הדין ארניה, זה מטריד מאוד. זה מטריד, אני לא כזה חכם, אני רק מסתכל בהיגיון, ב-common sense. אנחנו אנשים רציונליים. בדיוק, ואני אומר, אני מתריע בפני הגננת בעלת הגן שהילד שלי בא חבול. את אומרת שהיא בודקת את המצלמות, והיא לא מזהה מבין כל כך הרבה מקרים שמשהו לא בסדר. היא לא רואה אף פעם, היו שם עשרות אם לא מאות מקרים. היא לא ראתה שום מקרה. סיסטמטי. היא לא ראתה שום מקרה כזה. יש כל כך הרבה מצלמות וכל כך הרבה שעות שהיא נעדרה ולא הייתה שם. והיא הייתה בעצמה, כמו שאמרתי, אחרי שתי ניתוחים. לכן אני אז מי ניהל, סליחה שאני שואל, מי ניהל את הגן? כי גם אם אתה נעדר, אתה יודע, שר הביטחון אתמול עבר ניתוח בגב. לנהל את הגן, לנהל את הגן, זה עוד הרבה מאוד דברים. ברגע שהוא נכנס לבית החולים, סוזי ארניה, יש משהו שקוראים לו נבצרות, וזה לגיטימי, לכל אדם יש עניינים. כאשר שר הביטחון נכנס לניתוח, הוא מעביר את סמכויותיו למישהו אחר. היא הייתה נכון, תחת עניין רפואי. נכון, אני היא סמכה על נשים שהיא האמינה שהם עושים ופועלים בצורה ראויה ונכונה ותקינה. לא היה לה סיבה לחשוד. אף הורה לא באמת התלונן. אם היה איזושהי שריטה קטנה על ילד, אז הדברים האלה קורים. לא היה חלילה איזה מקרה קשה שהובא בפניה. מה זה סמכה, גברתי? אין חיה כזו. עורכת הדין ארניה, מה זה סמכה? סמכה? ולכן, זה איזה מין טענה זאת? הגנה מן סליחה רגע, מה זה סמכה? רגע, סוזי. מיוחס לסייעות. סוזי ארניה. בוא נקרא ילד בשמו, מה גם שגם לא הייתה עבודה נוספת. סוזי ארניה. אבל אלה טענות, שנייה רגע. זה לא המקרה. שנייה רגע. זה לא המקרה המזעזע שאליו מצביעים. אמרתי, יש נבצרות. שר ביטחון עובר ניתוח, נכנס לניתוח, סמכויותיו עוברות הלאה. היא נכנסה לשני ניתוחי בטן, הסמכויות אמורות לעבור הלאה. לדעתי, להבנתי, הטענה כי היא סמכה, מבלי להסמיך מישהו אחר לטפל בשוטף,
ואת אומרת שאת מייצגת גם את בעלה, והוא עבד במקום אחר, אז מה אם הוא עבד במקום אחר? אז שיסמיך מישהו את השכן מלמעלה מצידי. אז הוא קינה מן הלוס שלו ונכנס למטבח, נכון, והוא עשה את מה שצריך לעשות. מה הוא עשה? הוא לא עשה כלום. אבל כרגע אנחנו מדברים... 200 מקרים, מה הם עשו? אחריות מיניסטריאלית, אנחנו מדברים על אחריות מיניסטריאלית. אחריות ישירה, לא מיניסטריאלית. זאת אחריות ישירה, גברתי, היא הבעלים של הגן. עטילה, יש לה אחריות למה שקורה בגן שלה. אתה לא יכול לשים אותם באותה סלסלה של אוכל יחד עם הנסיעות. הזריקה של הקפקפים, של הנעליים, הקפות, הביתות, המכות, לא דברים שמיוחסים למרשי. הוות הוא לא. והחלטת בית המשפט דדה אתמול מדברת בעד עצמה. אני, עטילה, בוא נשים את הדברים בדיוקם. מה אני אמור לעשות עכשיו בתור אבא, שאת אומרת לי, הפרקליטה של בעלת הגן, שהיא לא מעורבת כי היא לא זרקה קפקף, אז למי אני בא בטענות? אני אומרת ש... למי אני בא? אני שולח את הילד שלי. מי אחראי? אני אחזור לדבריי דמקודם. מי אחראי? אמרתי שהדברים האלה יתבררו בבית המשפט. אז שאלת האחריות תתברר בבית המשפט. אני שואל אותך. אבל אני עונה. אני משיבה. את היית שולחת את הילד שלך לגן. אולי לא מה שאתה רוצה לשמוע, אבל אני עדיין משיבה. אני רוצה לשמוע. אז תיתן לי לענות. אבל תיתן לי לענות, שנייה. תני לי להשחיל שאלה. שאלת האחריות המיניסטריאלית שעליה אתה מצביע תתברר בבית המשפט. זאת אחריות ישירה, לא מיניסטריאלית. היא לא שר החקלאות, היא ראש הממשלה. וכל מה שקורה שם היא באחריות הישירה שלה. ולכן אני שואל אותך עוד פעם, האם היית שולחת... ככל שימצא... האם היית שולחת את הילדים שלך לגן... לגן כזה, שבו אין אחריות של אף אחד. אז אני אסביר, אבל תיתן לי להשיב. בבקשה. אתה יכול לשאול את השאלה. הנה, השאלה נשאלה. גברתי, בבקשה. תודה רבה. כהורה, כל הורה במדינת ישראל ירצה לשלוח את הילדים שלו לגן שהוא יודע שיש שם פיקוח והוא מקבל, הילד שלו מקבל את היחס הטוב ביותר. אני לרגע לא מביעה חוסר אמפתיה כלפי הרגשות של ההורים, וכמובן שכמובן הדברים האלה צריכים להתברר. המעשים שגם ראינו בסרטונים הם מזעזעים ואני ממש נחרדת מהם. אז הנה זה, קודם כל לגופו של עניין. שנית, לעניין שאלת האחריות, הדברים האלה התבררו עטילה בבית המשפט. רק התחלנו תהליך המשפטי, אני עוד לא נחשפתי לחומר הראיות. אני רק מתייחסת כרגע לשלב המעצר בלבד. ובשלב המעצר בלבד אני מבקשת לעשות הבחנה. זה הכל. אוקיי, למען הנימוס, לפני שניפרד, מי עומד לצידך? אני פשוט לא, אין לו אוזנייה, אז אנחנו לא יודעים... אני מייצגת בתיק ביחד עם עורך הדין ערן זמיר ממשרדי, שגם כן מייצג יחד איתי את שתי החשודים. אז הוא לא שמע את כל הוויכוח בינינו, הוא שמע רק מה שנקרא במעמד צד אחד, הצד שלך בצד הזה, אבל הוא שמע את התשובות שלך. במעמד צד אחד, במעמד צד אחד, כן. אז אנחנו נסתפק בדברים האלה ונדבר ונקווה כמובן שיתבררו הדברים. זה עוד יעסיק אותנו. תודה לשניכם, תודה רבה. בהחלט. תודה לך ובשורות טובות.